יבמות דף זין. אנחנו מתחילים בעמוד הקודם, שלוש שורות מלמטה. כזכור, הגענו עד עתה למסקנת ביניים. למדה הגמרא שראוי העשה לדחות גם לא תעשה כזה שיש בו כרת, וזוהי הסיבה למה נצרכה התורה ללמדנו לעניין אחות אישה, שנאסרת היא על האדם, גם כאשר מתלווה מצווה לעצם המעשה, והיא מצוות תיבור. כאשר נופלת אחות אשתו של האדם אליו ליבום מאחיו מאביו, נאסרת היא עליו למרות המצווה ליבמה, ולא רק היא נאסרת עליו ופטורה מן החליצה ומן הייבום, אלא מדין לצרור אנו למדים שגם צרתה וגם צרה צרתה אסורות לו. את זה אנו למדים מהמילה עליה בגזרה שווה. שאלה הגמרא לעיל, מדוע אנו צריכים ללימוד מהתורה? הלא גם ככה מדובר כאן בעשה של ייבום אמנם. אבל מנגד עומד לא תעשה שיש בו כרת. אמרה הגמרא, אנחנו מבינים שבכל התורה כולה עשה ידחה לא תעשה, גם כאשר מתלווה ללא תעשה כרת. ואת זה הוכחנו ממה שלמדנו מדברי הברייתא שהובא קודם לכן. הברייתא למדה, ממה שנאמר לו, תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, לכאורה בכל מושבותיכם מיותר. הלא מצוות שמירת השבת היא מצווה התלויה בגוף ולא בארץ, לא בקרקע. אם כן היא נוהגת בין בארץ ובין מחוץ לארץ, למה צריך כתוב בכל מושבותיכם? אלא למד התנא של הברייתא, מושבות מושבות בגזרה שווה, שבה התורה ללמד, בכל מושבותיכם היינו בבתי הדין. שכאשר נגזרת על האדם מיתת בית דין, לדוגמה מיתה בשריפה, היה צד לומר שתדחה מיתת בית הדין את השבת וישרפו בשבת, כמשמע לנה התורה לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, נאסר להוציאו להורג ביום השבת. למה צריכה התורה ללמד אותנו את זה? כי באמת היה צד לומר שמצוות עשה של והומת תדחה לא תעשה של שבת, מלאכת שבת, גם כאשר מתלווה ללא תעשה הזה, כרת. מכאן נוכחנו שבכל התורה כולה, עשה דוחה לא תעשה, גם כשיש בו כרת. כעת מביאה הגמרא דחייה לדברים הללו. אומרת הגמרא, אמר רב שימי ברשי, הי תנא לא משום דעה תעשה ודחה לא תעשה. אותו התנא שהבאת קודם לכן. בדברי הברייתא, שהוא למד מושבות מושבות בגזירה שווה, ללמד אותנו שאין מיתת בית דין בשבת? למה אני נצרך ללימוד הזה? לא מחמת שאילולא אותו הלימוד, הייתי חושב לומר, שידחה העשה של ואומת את הלא תעשה של שבת גם כשיש בו כרת. לא מחמת הסיבה הזאת, הייתי אומר, שיוכלו בית הדין להמית אדם בשריפה ביום השבת. אלא... משום מייטלה מקל וחומר. בחמאס יש לנו קל וחומר לעניין המתת בית הדין שהיא תדחה את השבת. מהו הקל וחומר? והכי כאמר, מה אני מקיים מחללי אמות יומת, שלכאורה מחללי אמות יומת, נאמר בתורה, על כלל המחללים. בשאר מלאכות הייתי חושב לומר כלל אלו שמחללים את השבת, חוץ ממיטת בית דין. שעל בית הדין לא נאמר דין זה, שבאם הם מוציאים אדם להורג ביום השבת, אין, אין דין מחיילי אמות יומת, נאמר לגביהם. אבל מיתת בית דין דחי השבת, דוחה את השבת, מקל וחומר. מהו הקל וחומר? ומה עבודה? מה זה עבודה? עבודת הקורבנות, שהיא חמורה ודוחה שבת. איפה אני רואה שעבודת הקורבנות דוחה את השבת? קורבנות התמיד, קורבנות המוספין, משום שיש להם מועד, הם צריכים להיקרב באותו היום, הרי שהם דוחים את השבת, גם כאשר עושים מספר איסורים בעצם הקרבת הזבח. רציחה דוחה אותה, רציחה היינו המתת בית דין, את האדם שמתחייב במוות, דוחה את העבודה. אז אנחנו רואים קודם כל את סדר העדיפויות. השבת, לעניין הזה, היא בתחתית סדר העדיפויות. העבודה שהיא עבודת הקורבנות, היא דוחה את השבת. ומה דוחה את העבודה? מה דוחה את הקרבת הקורבנות? רציחה, היינו המתת בית דין. מאיפה אנחנו למדים זאת? שנאמר, כתוב בתורה לגבי אדם שרצח ומזיד, נאמר, וכי יזיד איש על רעהו להורגו בעורמה, מעים מזבחי תיקחנו למות. אין בית המקדש מפלט לאותו אדם. וגם כאשר מדובר בכהן, והוא רץ לבית המקדש לעשות את עבודת הקורבנות. ואין לנו כאן כהן אחר שייצר את עבודת הקורבנות, אנחנו אומרים מעים מזבחי תיקחנו למות. גם כשהוא בא עכשיו להקריב קורבן, לוקחים אותו בית הדין משמה ומוציאים אותו להורג. רש"י כאן מעיר, שמה שנאמר מעים מזבחי, היינו מעים ולא מעל מזבחי. אם הוא כבר עלה על גג המזבח ומבצע את עבודת הקורבנות, מתירים לו לעשות את העבודה ולאחר מכן לוקחים אותו למוות. אבל אם הוא קיים עכשיו ועומד לפני הקרבת הזבח, ומדובר כאן בזבח שאין מישהו אחר שיכיר בו, קורבן ציבור כמעט תמיד, לדוגמה, בכל אופן, המתת בית הדין דוחה את הקרבת הקרבנות. אז על פי סדר העדיפויות שנמצא לפנינו, השבת היא בתחתית הסדר, עבודת הקרבנות באמצע, ומעל עבודת הקרבנות יש לנו את המתת בית הדין. אם כן, שבת שנדחית מפני העבודה. בקורבנות המין, מוספין, אינו דין שתהא רציחה דוחה אותה, אז ודאי שרציחה אינו המתת בית הדין, תדחה את השבת. כך היה צד לומר, קל וחומר לתנא של הברייתא, אלמלא היינו למדים מהפזוק, ותברו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. הייתי חושב לומר שהמתת בית הדין, לדוגמה בשריפה, תדחה את השבת, לכן היא נצרך. למושבות מושבות, לאותו הלימוד בגזירה שווה, ולא תבערו, לומר לי שלא ניתן להמית ביום השבת. אז למעשה, בכלל לא היה צד מחמת שעשה ידחה לא תעשה, אף שיש בו כרת, שמחמת כן תדחה המתת בית הדין את השבת. לא מחמת כן, אלא מחמת, קל וחומר. לכן אני נצרך לפסוק. וכעת מאירה הגמרא, על פי לימוד זה, ומאי או אינו דקאמר? כזכור, למדנו בברייתא מספר צדדים. הברייתא באה ואמרה, לפי שנאמר וכי יהיה באיש חטא משפט מוות והומת. שומע אני בן בחול, בן בשבת. לכאורה אפשר להעמיד גם בשבת. ומה אני מקיים מחיילי המות יומת? בשאר מלאכות, חוץ ממיטת בדים. ולאחר מכן שוב באה הגמרא וחוזרת בה, או אינו. אלא אפילו מיתת בית דין. אולי באמת נאמר שגם מיתת בית דין תידחה מיום השבת שמחיילי עמות יומת, ילך גם על מיתת בית דין. אז קודם כל הוא העלה צד אחד, ואת הצד הזה הסברת לי שזה מחמת הקל וחומר, שהמתת בית הדין תדחה את השבת. אבל לפתע הוא חוזר בו, גם כשיש לו סברה טובה, הוא חוזר בו ואומר או אינו. שמה? שהמתת בית הדין לא תדחה את יום השבת. ולאחר מכן שוב פעם הוא חוזר בו. ומה אני מקיים ואומת בחול ולא בשבת? שמה, מה שכתוב ואומת זה דווקא בחול ולא בשבת. או אינו, אלא אפילו בשבת. אז מה כל הדו-שיח שם? או אינו. מבאר את הגמרא, ומה יוא אינו דקאמר? הכי קאמר. קבורת מת מצווה תוכיח שדוחה את העבודה ואין דוחה את השבת. מה למדת לי? קל וחומר שהמתת בית הדין תדחה את השבת? בוא אני אוכיח לך. אתה הרי ביססת את הקל וחומר שלך. על זה שעצם עבודת הקורבנות היא דוחה את השבת, והמתת בית הדין דוחה את עבודת הקורבנות, מזה למדת שהיא גם תדחה את השבת, לא? לא עושים כזה קל וחומר. כי בסופו של דבר זה לא מראה... על חומרת המתת בית הדין כנגד השבת. זה מראה את חומרת המתת בית הדין כנגד עבודת הקורבנות. ואתה לא מכיש מזה לזה. מאיפה אנחנו יודעים שאני לא מכיש מזה לזה? היא קבורת מת מצוות תוכיח. שמצד אחד היא דוחה את העבודה, דהיינו דוחה את עבודת הקורבנות, כפי שמיד הגמרא תבאר, שזה למדים מביא לאחותו, אנחנו נסביר מיד. אז היא דוחה את העבודה, ואין דוחה את השבת. יש, יש מת. שהוא נקרא מת מצווה, שאין לו כעת קרובים, מוטל על כל אדם שמוצא אותו לקוברו, גם אם אותו אדם עסוק במצוות נוספות, בכל אופן מוטל עליו לקוברו, ובנוסף לכך, גם אם נאסר עליו להתעמק, כמו נזיר שנעזר עליו להתעמק למתים, אומרת התורה על נפש מת, לנפש מת לא ייטמע, וכתוב שם לאביו, לאמו, לאחיו ולאחותו, מה למדים מכל דבר ודבר? כבר מסכת מגילה, כבר מבארת גם מסכת סנהדרין, מה למדים מכל מילה ומילה, ומילה? למעשה, קודם כל, כולם, כולם ביחד למדים, למעט לנו מת מצווה, שלכולם נאסר עליו להיטמע, וכבר אמרנו על נפש מת, לנפש מת לא זה כבר אנחנו למדים לכולם, גם לקרובים. ולכולם אמנם, אך לא למת מצווה. למת מצווה הוא רשאי להתעמות, וזה לעניין נזיר. אז רשאי להתעמות, ומה אנחנו מוסיפים? הרי יש לנו כבר רק לאביו. לאביו, אתה יכול ללמוד ממנו על למעט בית מצווה. למה אתה צריך לאחיו, לאחותו, לאמו? מה אני אצרח? אז בא עכשיו למדע שכל אחד בא לרבות דבר נוסף. לאחותו אנחנו מרבים אדם שהיה בדרך למול את בנו. או שהיה בדרך ל להקריב את פסחו, קורבן פסח, בכל אופן הוא רשאי להתבטל מכך ולקבור את מת המצווה. אז הוא דוחה את העבודה. קבורת מת המצווה היא דוחה את הקורבנות. למרות שיש לו כאן יום יהודה בניסן, חיוב להקריב קורבן פסח. בכל אופן הוא אין דוחה את השבת. בשבת לא קוברים מת מצווה. אנחנו מבינים למה הוא לא דוחה את השבת? מסברה. כי כל מה שמת מצווה הוא דוחה מבחינת ש... אל תעשה, אל תעשה את המצווה האחרת, אל תעשה את קבורת מת המצווה. אבל לדחות קום ועשה, זאת אומרת, בקום ועשה לעבור על עבירה על מלאכות השבת, וזה הוא לא דוחה. ככה אנחנו מבינים מסברה? אז למרות שהוא דוחה את העבודה, שעל פי הקל וחומר שהבאת, העבודה הרי דוחה את השבת, היא יותר חמורה מהשבת. בכל אופן מת מצווה, לא דוחה את השבת. אז אם כן, כך גם תאמר לגבי המתת בית הדין. אמנם העבודה דוחה את השבת והיא חמורה יותר מהשבת, אבל זה לא אומר שהמתת בית הדין תדחה גם את השבת, למרות שהמתת בית הדין דוחה את העבודה. הדר אמר, לאחר מכן שוב פעם אומר או אינו, קבורת מת מצווה תדחה שבת מקל וחומר. אפשר לומר שאולי גם לגבי קבורת מת מצווה הוא כן ידחה את השבת. במה? יש לנו קל וחומר. מה הקל וחומר? ומה עבודה שהיא דוחה שבת, קבורת בית מצווה דוחה אותה. כי הרי העבודה דוחה את השבת. וקבורת בית מצווה היא דוחה את העבודה, כפי שאמרנו, תקבלת קוראן פסח. מאיפה למדינזוט? מבלה אחותו. שם יש לנו מיעוט גם לעניין בית מצווה, וכן לעניין אדם שהיה עסוק למול את בנו ושחוב את פסחו. שבת שנדחה מפני העבודה אינו דין שתהא קבורת מת מצווה דוחה את השבת. ככה הייתי חושב לומר שבסופו של דבר השבת היא גם כן תידחה מפני מת מצווה כי שבת היא נדחית מפני העבודה ושבת היא, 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 היא קלה יותר על פניו מעבודת הקורבנות כי היא נדחית מפני עבודת הקורבנות. ככה היא תידחה מפני מת מצווה הייתי חושב לומר ואם כן, לעניין בית מצווה, כך גם יש לנו לומר לגבי המתת בית הדין, שזו מצווה שהיא דוחה, מי מזבחית תיכהן אל מות, דוחה את הקרבת הקורבנות, אם כן, ודאי שהיא תהיה דוחה את השבת. תלמוד לומר, לא תבערו ולא תבערו, בכל מושבותיכם נאמר שם, מושבות מושבות, כפי שלמד התנא של הברייתא, למדים שהמתת בית הדין אינה דוחה את השבת. כך למדה הברייתא. אז עד עתה אנחנו דחינו למעשה את ההווה אמינא כביכול שה... שהייתה לתנא של הברייתא, לומר שאלמלא, לא תברוש בכל מושבותיכם, היתה של לומר שעשה של ואומה תדחה לא תעשה של שבת, גם שיש בו כרת וממילא גם ליבמה, למה אני צריך את העליה לומר לך שלא ניתן לייבם את אחות אשתו, למרות שהצד לומר שהעשה של ייבום דוחה את לא תעשה של ערווה, גם שיש בו כרת, לא ניתן ללמוד זאת. וכעת רק באה הגמרא לבאר, ולמאי דסליקא דעתם מאי קרא, דעת תעשה ודכי לא תעשה, מאי או אינו דקמה. בוא תסבירי, דברי הברייתא, מה חשבת לומר? מה זה האו אינו? מה הדו-שיח בדברי הברייתא בין האם כן נאמר שהמתת בית הדין דוחה את השבת, ללא נאמר, אולי באמת המתת בית הדין לא תדחה את השבת? מה הדו-שיח שמה על הצד שאמרת שמלכתחילה... יבוא עשה וידחה גם לא תעשה כזה שיש בו כרת. אם אתה חושב ככה, למה או אינו? למה אולי לא ידחה את הלא תעשה של שבת? בהרת הגמרא אחיקה אמר, מה אני מקיים מחללי מות יומת? אולי נאמר שזה רק בשאר מלאכות. חוץ ממיתת בית דין, מיתת בית דין היא תדחה את השבת. בשונה משאר מלאכות שמחללי מות יומת. אבל מיתת בית דין דחי שבת. למה? דעה תעשה ודחי לא תעשה. זה הצד הראשון. הדר אמר, אי אימר דאמרינן דאא תעשה ודאחל לא תעשה, לא תעשה גרידא, דווקא לא תעשה לבד, שאין בו כרת, וזה אנחנו למדים כמובן משעטנז וציצית, אבל לא תעשה שיש בו כרת, משמט לדדחם, מי אמר לך? זה האו אינו, אולי באמת לא תדחה המתת בית הדין את השבת. הדר אמר, אה תעשה, דאחל לא תעשה. הרי איך הוא דוחה את הלא תעשה? לאו לא תעשה חמור מיני. הרי בוודאי שהלאו של הלא תעשה הוא חמור יותר מאשר העשה. הרי לעשה אין איזשהו עונש שמושת על האדם. בשונה מהלא תעשה, מושת עליו עונש של מלקות. אז ודאי שדבר שיש בו עונש של מלקות הוא חמור יותר מאשר העשה. מהי הסיבה בכלל בעלמא שהעשה בא ודוחה את הלא תעשה? אז כמובן יש דברי הרמב"ן על התורה. הוא מסביר, והוא הרי היה קשה לו לדעניין הזה, איך ייתכן שעשה דוחה לא תעשה? הרי לא תעשה חמור מהעשה. אז הוא כבר מבאר שיש עניין מעליות הבעשה יותר מאשר לא תעשה. נעזוב לרגע את החומרה, מה העניין בעשה יותר מהלא תעשה? שהלא תעשה, למה אדם נמנע מלעשות אותו? מחמת שהוא מפחד להגיע למצב של מלקות, אז הוא עובד את השם מיראה. מה יותר טוב מאשר לעבוד את השם מיראה? לעבוד את השם מאהבה. מתי האדם עובד את השם מאהבה? כשהוא עושה את מצוות העשה, שבביטול מצוות עשה לא יחייבו אותו איזשהו עונש לכל הפחות בעולם הזה. בכל אופן עושה את העשה, זה עבודת השם מאהבה. לכן העשה דוחה לא תעשה, ככה רמב"ן מסבירה על תורה. בכל אופן, פה אנחנו אומרים, הרי לכאורה, יש לנו כאן עניין שהוא סותר. הרי העשה הוא קל יותר ממה לא תעשה. איך דבר קל, הוא יכול לדחות את הדבר החמור, אתה לא תעשה. ואנחנו רואים שבכל אופן כאת תעשה ודח ודחילי. אז אם כן, מה לי חומרה זוטה או מה לי חומרה רבה? מה ההבדל אם יש לנו כאן חומרה זוטה, שזה מלקות, לא תעשה לבד, לבין חומרה רבה, שיש לי גם כן בנוסף, הלא תעשה, כרת. אם עשה, התחדש עשה דוחה, לא תעשה. וזה אנחנו למדים מהסמוכים של שעטנז וציצית. בוודאי שהוא גם כן ידחה, לא תעשה שיש בו כרגע, ככה הצד לומר, וזה האו אינו שבאנו ואמרנו. אז אם אלא באמת ייתכן מצב כזה, שהווהומת ידחה את השבת. לכן צריך לומר, תלמוד לומר, לא תבערו. כשאנחנו מבינים שהווהומת לא דוחה את השבת, אז כן היה הצד לומר, שעשה ידחה, לא תעשה, שיש בו כרגע, כך לכל הפחות. אליבא דה אב האמינא של הגמרא, אנחנו כבר דחינו את זה, שמענו שכל אב האמינא היה משום קל וחומר, לא משום עשה דוכל לא תעשה שיש כרת. בכל אופן, הגמרא ביערה את האב האמינא של הגמרא. אז כעת אנחנו נשארנו עדיין עם שאלה, למה צריך את העליה הגזירה שווה לעניין יבם, שלא רשאי הוא לייבם את הערווה, הלא גם ככה אין עשה דוכל לא תעשה שיש בו כרת. מה הצד לומר שיבוא העשה וידחה לא תעשה שיש בו כרת הלא תעשה של עריות? אלא אומרת לגמרא איצטריך, למה אני צריך את העליה? סל קדתך אמינא תי ואי אשת אך, דבר שהיה בכלל, ויצא מן הכלל ללמד. ועל פי אותה המידה של רבי ישמעיה אנחנו למדים, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא, הגמרא מיד תבהר. דתנא, הכל כל נסביר איך זה עובד. אומרת לדבר שהיה בכלל, ויצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. כיצד? במה מדובר? נאמר בתורה לעניין אדם האוכל את הקודשים בטומאת הגוף. כתוב, והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים, ונאמר שם, וטומאתו עליו, ולאחר מכן נאמר, ונכרתה הנפש ההיא. דהיינו, יש עליו דין כרת. שם נאמר מפורשות שאותו האדם, מדובר באדם שאוכל כשטומאתו עליו, כשהוא גופו טמא, את הבשר מזבח השלמים. בשר של קורבנות. והלא אומרת הגמרא שלמים בכלל היה, הלא שלמים הוא בכלל כל הקודשים, שנאמר כל איש אשר יקרב מכל זרעכם אל הקודשים אשר יקדישו וכולי, על זה כבר נאמר דין כרת. אז כבר נאמר שבכל הקודשים אדם שטומאתו עליו והוא קרב אליהם אל הקודשים, יש עליו דין כרת. אז למה באת והוצאת מן הכלל את קורבן שלמים? למה יצאו? אלא בוודאי זה דבר שהיה בכלל, ויצא מן הכלל ללמד. על מה הוא בא ללמד? להקיש עליהן את כל שאר הקודשים, ולומר, מה הם הקודשים שהוזכרו בכלל? ולומר לך, מה שלמים מיוחדים? קודשי מזבח, אף כל קודשי מזבח. כך גם כל הקודשים שהוזכרו שם, זה לא גם קודשים שהם ענייני הקדש. לדוגמה, אדם ייקח בהמה ויקדיש אותה לבדק הבית, להשתמש בדמה, בקדושת דמים, ולא בקדושת הגוף להיקרב. היה צד לומר שכל הקודשים ידבר גם עליה, שאם האדם יבוא ויאכל אותה בטומאת הגוף, אזי הוא יתחייב על כך כרת, כמה השמלן שלו, שכל מה שאמרנו זה כקורבן שלמים. מה קורבן שלמים? הוא, הוא, הוא קדש בקדושת הגוף להיקרב על גבי המזבח, ורק בו נאמר דין כרת. כך גם לגבי מה שנאמר בכל הקודשים, דיינו דווקא בהמות שהוקדשו להיקרב כקורבן. יצאו קודשי בדק הבית, כפי שביארנו. החנמי, כך גם כאן לעניין ייבום, הייתי חושב לומר, היי, אשת אח, בכלל כל האריות הייתה. כל האריות הרי, שמלמדות אותנו על איסור ערווה, גם אשת אח הייתה בכללם, שאסור לאדם לישא את אשת אחיו, שלא במקום מצווה. ולמה יצתה? יצאה ביבום יבמה יבוא עליה, שמותר לאדם לבוא על אשת אחיו, להקיש אליה. ממנו... תלמד לכלל האריות ולומר לך, כי רואה יצא מן הכלל להיתר, והוא יבוא ללמד על כל האריות שגם הן מותרות לו ולומר לך, מעשת אך שריה, אף כל אריות, נעמי שריאן. כך גם כל כלל האריות יהיו מותרות על האדם כאשר נפלו אליו ביבום. כך היה צד לומר לך, אני צריך את העליה. אומרת הגמרא מדמי, הטם כלל באיסור ופרד באיסור, לעניין שלמים וכל הקודשים, שניהם היו באיסור, אז היה את כל הקודשים. שנאמר בו איסור, שוב, איסור של אדם לאכול את כל הקודשים בטומאת הגוף שחל עליו כרת, ופרט לעניין שלמים, שנאמר, הוא גם כן באיסור. אז יש כאן איסור שנאמר בכלל, ויצא עוד אחד מן הכלל, והוא גם כן נאמר בו איסור, לכאורה זה מיותר, למה אתה צריך להוציא את הפרט מן הכלל לאיסור? אלא בוודאי שהוא בא ללמד על כל הכלל. אבל הכה... הח... כלל באיסור, הופרט בהיתר, הכלל, דהיינו כלל האריות, בכללם אשת אח, באיסור. ואחר שיצא פה עניין היבום, יבמה יבוא עליה, זהו פרט שיצא מן הכלל אמנם, אבל הוא יצא בהיתר. למה באה התורה לכתוב אותו? אני מבין למה, כי היא באה להתיר, ומה היא באה להתיר? רק אותו, אשת אח. אז אומרת הגמרא אתה צודק, אז בוודאי שלא זו הייתה הסיבה שבאנו ואמרנו עליה ללמד אותנו לאסור את אותם האריות, כי גם ככה אני מבין ששאר האריות אסורות. אבל הלא דמי אלה דבר שהיה בכלל ויצא לידון בדבר החדש, שהיא אתה יכול להחזירו לכללו עד שיחזירנו לך הכתוב בפירוש. אומרת הגמרא ומחזקת את טענתה ואומרת שבוודאי אם כן אתה רוצה ללמד לאחת מהמידות שהתורה נדרשת בהם, נצטרך ללמוד את זה לאותה המידה. דבר שהיה בכלל, ויצא לידון בדבר חדש, כי הרי יבמה זה דבר שיצא לידון בדבר חדש. מלכתחילה הייתה אשת אח אסורה על האדם, וכאלה אותה אשת אח היא מותרת על האדם. מחמת שאחיו מת בלא בנים, אחיו מאביו. אז עכשיו זו שנופלת אליו, היא מותרת לו למרות שהיא אשת אחיו. אז זה נקרא יצא לידון בדבר החדש. היא יצאה להיתר, ובדבר הזה אנחנו אומרים שהיא אתה יכול להחזירו לכללו, לא. אתה לא יכול להחזירו עכשיו ולהצמיד אותו לכל הכלל של האריות, עד שיחזירנו לך הכתוב בפירוש. רק כאשר הכתוב מחזירו לכלל בפירוש, אם הוא לא מחזיר בפירוש, אזי אין לך מה לדמות את זה לשאר האריות. דתניא, נאמר הברייתא, וכעת אנחנו מבהרים איך זה עובד. דבר שהיה בכלל לא יצא לדיון מדבר חדש, אי אתה רשאי להחזירו לכללו. לא. עד שיחזירנו לך כתוב בפירוש, כיצד? כיצד פועלת אותה המידה? נאמר בתורה לעניין סדר טהרתו של המצורש שכידוע ביום השביעי הוא טובל, ביום השמיני הוא מביא שלושה קורבנות. אחד משלושת הקורבנות הוא קורבן אשם. ונאמר בתורה לעניינו ושחד את הכבש במקום אשר ישחד את החטאת ואת העולה במקום הקודש. כי כחטאת האשם הוא לכהן. באה התורה ומלמדת אותנו שקורבן אשם הוא כקורבן חטאת. ולכאורה מיותר שאין תלמוד לומר כחטאת האשם. כי הלא אני יודע שקורבן האשם הוא כקורבן חטאת וכקורבן עולה, הוא נחשב כקודשי הקודשים, בשונה מקודשים קלים. קודשי הקודשים צריך לשחוט דווקא בצפון המזבח. כמו כן, שאר עבודות הזבח ידועים לנו שזה קורבן אשם. מה אתה צריך עכשיו לבוא ולומר שכחטאת האשם? ומה תלמוד לבוא כחזל האשם? לפי שיצא אשם מצורע לדון בדבר החדש. במה יצא אשם מצורע לדון בדבר חדש? בשונה משאר הקורבנות שלו. בבו אין יד ובו אין רגל הימנית. שזה מה שנקרא בלשון חזל, מתן בהונות. כידוע, אחר שהוא מקריב את קורבן האשם, נותן הכהן את דם האשם על בו אין ידו הימנית, בו אין רגלו הימנית, כמו כן תלוך אוזנו הימנית. וכן גם כנותן עליו את השמן שמביא המצורע, כסדר טהרתו, גם על בהונותיו ועל תנוך אוזנו. מאחר שיצא קורבן אשם, להיות נידון גם בדבר חדש, שהוא לא ידוע לנו מדברים אחרים, רק בהאשמו של מצורע, בעניין מתן בהונות, יכול לא יהיה טעון מתן דמים ואימורים לגבי מזבח, אולי גם שאר הקרבת הזבח הזה, היא הקרבה שונה מהקרבת הקרונות, ולא יהיה טעון מתן דמים. אותה זריקת הדם אל המזבח, כמו כן ההימורים להכתרה על גבי המזבח. תלמוד לומר, לכן באה התורה לומר לך שלמרות שהוא יצא מן הכלל לדון בדבר חדש, בכל אופן מחזירו הכתוב לכללו בפירוש ואומר, כי כחטאת האשם הוא. מה חטאת טעונה מתן דמים והימורים לגבי מזבח, אף אשם טעון מתן דמים והימורים לגבי מזבח. ואילו האדרי קרא אם הפסוק לא היה מחזיר אותו, לכלל הקורבנות, אבל אמין תחשוב לומר, למאי דה נפק נפק, ולמאי לא נפק לא נפק. למה שהוא יצא, יצא, דהיינו, האשם הזה מחמת שהוא יצא לעניין המתן בעונות, אז הוא יצא, למאי דה לא נפק לא נפק, למה שהוא לא יצא לא יצא, זאת אומרת, מה שלא באת ללמד אותנו לגביו, לגבי האשם, אין בו, לא אמורים באותם הדברים. ממילא לא זורקים את דמו על גבי המזבח, לא נותנים את אימוריו על גבי המזבח, לכן נצרך הפסוק להחזירו לכללו. ולומר כחטאת האשם, לומר לך ששאר הדינים נוהגים בו. החנמי, כך גם אומרת הגמרא לעניין ייבום. הווה מינה אשת אך דאישתרה אישתרעי. שאר עריות, לא. הייתי חושב לומר שאשת אך... מה שהיא הותרה, היא הותרה על האדם מחמת מצוות תיבום. אז זה רק מה שיצא לדון בדבר חדש. אבל שאר העריות, שאר הריות, לדוגמה, אחות אשתו וכל אלו שילמדו מבניין אב, הם לא הותרו לו לאדם. אז אלה אומרת הגמרא שוב, לא שייך באמת לומר שהיינו חושבים לומר לולא העליה, ששאר העריות גם יהיו מותרות כמו אשת אח לאדם במצוות תיבום. ממילא עדיין אנחנו לא מבינים מה הצד לומר ללא הלימוד עליה, שיהיו מותרות לו האריות, אחות אשתו וכל מה שנלמד ממנו. אלא אומרת הגמרא, מה אבה אמינא שלנו? צלקא דעתך אמינא, תהתי בבמה מצינו מאשתך. מה אשתך מימא? אף אחות אישה תתייבם, נלמד מסברה בבניין אב מאשתך. הרי אשת אח היא בכלל כל האריות, ואשת אח נאסרה על האדם שלא במקום ייבום. בכל אופן התורה באה והתירה אותה במקום מצוות ייבום. אז אם באנו והתרנו את אשת אח, תתיר גם את שאר האריות, לדוגמה אחות אישה, וכל אלו שאר האריות שלמדת אותם בענייניו מאחות אישה. כך היה צד לומר, אלמלא הלימוד של עליה. שואלת הגמרא מדמי, הטם חד איסורא חד איסורא. שמה לעניין אשת תח, מה התירה לך התורה לצורך עיבום? חד איסורה, איסור אחד, אשת תח. ולעניין אחות אישה או שאר האריות, שם אתה רוצה לבוא ולהתיר תרי איסורי. מלבד איסור אשת תח, אתה רוצה להתיר איסור נוסף, של אחות אישה לדוגמה, וכל שאר האריות. ודאי שלא נבוא ונתיר לך, התורה התירה רק איסור אחד. אומרת הגמרא, כן, אבל מהו דתיים, מה הייתי חושב לומר, הואיל ואיש תראה, איש תראה. הואיל ובאה התורה והתירה כבר את אשת אח לצורך מצוות ייבום, תבוא התורה ותתיר גם כן את האיסור הנספח, איסור אחות אשתו, איסור ביתו מאנוסתו, בת אשתו, נכדתו וכן הלאה, כל מה שלמדנו בדברי המשנה, תבוא התורה ותתיר גם אותם. כי אחר ובאה התורה כבר במגמה של היתר בכדי לה, להביא את האדם לידי מצוות ייבום, תבוא התורה ותתיר גם את שאר הדברים. אומרת הגמרא, ומנתא אמרא דאמרינן, הואיל ואישתרא אישתר. מאיפה אנחנו באמת למדים שיש כזה דבר שהועיל והתורה התירה במקום אחד, נבון ונתיר, ונתירי, המשאר הדברים, בכדי להכשיר את אותה המצווה? דתא מביאה הגמרא ברייתא לעניין מצורע ביום השמיני לסדר טהרתו. לפני שנקרא על הדברים, נקדים ונאמר מספר דברים לעניין טהרה וטומאה. כידוע, המצורע משתלח חוץ לג' מחנות בימי צרעתו. הם אותם המחנות? מחנה שכינה, מחנה לוויה או מחנה ישראל. בתקופת המדבר מחנה השכינה היה משכן, מחנה לוויה היכן שהיו משה, אהרון, בניו וכל שאר בני לוי. מחנה ישראל היה כל מה שמקיף היכן שחנו כל השבטים כולם. המצורע משתלח חוץ לג' מחנות. בזמן בית המקדש, מחנה השכינה זה העזרה וההיכל כמובן שנמצא בפנים. באזהרה ישנה אזהרת ישראל, שזה ה-11 אמות משער ניקנור פנימה לכיוון מערב, אזהרת כהנים עוד 11 אמות, ולאחר מכן אזהרת השכינה, ששם רק הכהנים העובדים בעבודה, שזה מהמזבח פנימה להיכל וכן אחרי ההיכל, שזה כל אותו המקום הוא נקרא מחנה שכינה. מהו מחנה לוויה? כל שאר מתחם הר הבית. מחנה ישראל זה כל העיר ירושלים. מצורע משתלע חוץ לגימל מחנות. בזמן סדר טהרתו, אחר שהוא טובל, ולמעשה הוא טר, אחר שהוא נרפא מצרעתו, והכהן הכיר שאכן אה, נרפא מצרעתו, טובל, ואכן הוא רשאי כבר להיכנס לתוך מחנה ישראל. אבל עדיין אינו רשאי להיכנס למחנה לוויה ומחנה שכינה. יש מחלוקת לעניין מחנה לוויה, אבל בכל אופן ודאי מחנה שכינה מדאורייתא הוא לא רשאי להיכנס, עד אשר הוא יקריב את קורבנותיו. אחר שהוא טובל ביום השביעי, ביום השמיני, הוא מגיע לעניין הקרבת שלושת קורבנותיו. אחר שהוא מקריב את קורבנותיו, הוא רשאי להיכנס במחנה שכינה, וכמו כן גם לאכול בקודשים. כמצורע יש לנו גם טמאים אחרים שמשתלחים חוץ למחנה שכינה ונאסרים להיכנס לשם באיסור תורה שנושא בחובו כרת, כמו זב, זו, זבה, בעל קרי, אדם שהוא טמא שרץ, טמא מנבלה. אדם שהוא טמא בטומאת המת, כולנו נאסרו להיכנס למחנה שכינה. אלא שיש הבדל ברמת טומאתם. זב וזבה, בעל קרי לדוגמה, שהטומאה יוצאת מגופם, הם נאסרים להיכנס לא רק למחנה שכינה, אלא גם למחנה לביאה, אסורים להיכנס שם. לעומת זאת, טמאי מתים נאסרים אומנם להיכנס למחנה שכינה, אבל מחנה לביאה, דהיינו הר הבית, מותרים להיכנס מדאורייתא, רק שדרבנן אסרו עליהם את הכניסה. ולא רק להר הבית, היינו להזרת עזרת אנשים אסור, אלא גם מחוצה לעזרת אנשים, לאזור החיל, שהוא עשר רמות מעזרת אנשים עד למקום הסורג, גם לשם אסור עליהם להיכנס, אבל זה רק מדי רבנן. בכל אופן, מחנה שכינה, כמובן, מדאורייתא נאסר, הן על תמיה מתים, והן על אלו אשר תומם יוצאת מגופה. ישנם כאלו שהם בגדר טבולי יום. אדם שטבל, לטהרתו, לדוגמה, אדם בעל קרי טבל באותו היום, ועדיין הוא טבול יום עד שיעריב שמשו עד צאת הכוכבים. אותו האדם נאסר עליו להיכנס גם להר הבית. אשר היה עם דאוריית או עם מיד נראה, זו מחלוקת. אבל עדיין נאסר עליו גם להיכנס למחנה לביאה עד אשר יעריב שמשו, עד צאת הכוכבים. אחר צאת הכוכבים מותר הוא להיכנס למחנה לביאה, וכמו כן למחנה שכינה. מחוסר כיפורים, לדוגמה אותו המצורע, שהוא צריך להביא את קורבנותיו, כך גם זב, זבה, וכמובן בזיבה גמורה, וכמו כן יולדת, שצריכים להביא את קורבנותיהם. עד שלא יביאו את קורבנותיהם, נאסרו להיכנס למחנה שכינה, למחנה לביאה רשאים להיכנס, אבל למחנה שכינה אינם רשאים להיכנס, כמו כן לאכול בקודשים אינם רשאים. גם טבול יום אינו רשאי לאכול בקודשים, כמו שהוא לא רשאי להיכנס לאותו המחנה. בכל אופן, כאשר הביאו את קורבנותיהם נטהרים לגמרי והם רשאים לאכול בקודשים. פה אנחנו מדברים לעניין מצורע שראה קרי ביום השמיני לסדר טהרתו, שבאותו העת הוא עדיין מחוסר כיפורים ולא הקריב את קורבנותם, וזה אירע ביום י"ד בניסן, והוא טבע לקריו. כעת הוא נחשב כתבול יום, שכפי שאמרנו, תבול יום אינו רשאי להיכנס בכלל להר הבית, והוא הרי צריך להיכנס להר הבית. למה? הוא לא יכול לשלח רק את קורבנותיו, אלא הוא צריך להיכנס מחמת שהוא מקריב את קורבן האשם. וכפי שביארנו, יש לו את מתן בעונות של דם האשם והשמן שהוא מביא. ואת מתן בעונות הוא צריך להכניס את בעונותיו לצורך כך, משער ניקנור הוא עומד באזרת אנשים, בשער ניקנור מכניס את בעונותיו. אל eh, מחנה השכינה, אל העזרת ישראל, ושם נותן לו הכהן מתן בעונותיו. נותן לו את הדם, על אין ידו הימנית, בואיין עגודה ימנית, ותנו חוזנו הימנית, כמו כן מתן השמן, לא עוג השמן שהוא מביא. אז ממילא חייב המצורע, לסדר טהרתו, להיכנס לעזרת הנשים, צריך להיכנס להר הבית. ומאחר והוא טבול יום, על פניו הוא לא יכול להיכנס, אבל פה מדובר שהוא צריך להקריב קורבן פסח, מדובר בי"ד בניסן. אם זה היה סתם ככה שהיה יום, היינו אומרים, תחכה למחר. אבל מאחר שיש כאן עניין של מצוות עשה שיש בכרת, מצוות הקרבת קורבן הפסח, יום וד' בניסן, באו והתירו לו, למרות שהוא דבול יום, את הכניסה לעזרה, ואחר והתרנו לו זאת, גם כן התרנו לו להכניס את בעונותיו. והלא, אנחנו כאן הולכים על איבד שלטו של אולה. אולה אומר שמקצת ביאה שמה ביאה. כשאדם נכנס גם במקצתו, מקצת גופו, לדוגמה כאן, שהוא מכניס רק את בעונותיו מהעזרת נשים לעזרת ישראל, דהיינו אל מחנה השכינה, דרך שער ניקנור, זה גם נקרא שמה ביאה. בכל אופן, מאחר והתורה התירה את, לאותו אדם, למצורע, ביום השמיעים של תערתו, להכניס כבר את בעונותיו למחנה שכינה, ובאנו כעת והתרנו את כל העניין של טבול יום להיכנס להר הבית, אנחנו מתירים לו, למרות שהוא דבול יום, להכניס את בעונותיו אל אה, מחנה שכינה, אל עזרת ישראל. למרות שעל דבול יום נאסר בכרת להיכנס למחנה שכינה, אבל התרנו לו זאת. ואלו נדברי הברייתא. אומרת הברייתא מצורע שחל שמיני שלו בערב הפסח. וראה קרי בו ביום וטבל. אמרו רחמים אף על פי שאין דבול יום אחר נכנס. זה נכנס, לא אנחנו התרנו. מוטב שיבוא עשה שיש בו כרת, שזה העשה של הקרבת קורבן הפסח, שאדם שנמנע מלהקריב קורבן הפסח. יום דעת בניסן, כשאין לו סיבה מוצדקת, הוא לא היה טמא ולא היה בדרך רחוקה, זה עשה שיש בו כרת, וידחה עשה שאין בו כרת, שזה העשה של איסור הכניסה של טמאים למחנה שכינה. <אז <אז כתוב, וישלחו מן המחנה כל זב, כל טמא וכולי, כך נאמר הפסוק. ובכל אופן זה נקרא עשה, אבל יבוא, יבוא עשה שיש בו כרת, ידחה עשה שאין בו כרת. ואמר רבי יוחנן, ואנחנו מביאים גם ככה את הדעה החולקת לעניין טבול יום בכניסה להר הבית, שזה מחנה לביאה, אבל איך אומר, דבר תורה אפילו עשה ב, אין בו עשה בכלל באותו הטבול יום שמונע ממנו להיכנס למחנה הלביאה להר הבית. שנאמר, כתוב הפסוק בדברי הימים, כאשר באו עם ישראל להילחם בהמון ומואב, בא המלך יהושפט וכינס את עם ישראל לבית המקדש. וכתוב ויעמוד יהושפט בקהל יהודה וירושלם לפני החצר החדשה. כך נאמר שם. מהי חצר החדשה? אמר רבי יוחנן שחידשו בה דברים ואמרו טבול יום לא ייכנס למחנה לביאה. כלל עם ישראל באו לאחר שקרא להם יהושפט לבית המקדש לבוא, לצום, להתפלל לפני השם שיעזור להם במלחמה. וחלק מעם ישראל היו טמאים, והם טבלו באותו ים, והם בגדר תבולי יום והם אמרו בגדר טבולי יום. ודנו שם באותו עניין, האם רשאים להיכנס להר הבית או שלא, ואמרו טבול יום לא ייכנס למחנה לוויה. אז אומר רבי יוחנן, העניין הזה הוא מדרבנן, עניין המחנה לוויה. אז אין כאן נושא, אומרת, גם על עליבא רבי יוחנן, יש כאן עניין של איסור להכניס את בעונותיו של הטבול יום למחנה השכינה, וזה איסור דאורייתא. ואמר אולי מה טעם, הואיל והותר לצרעתו, הותר לקירויו. מהחמאס שכבר אנחנו אמרנו, שאותו המצורע, הוא צריך להכניס את בעונותיו, למרות שהוא מחוסר כיפורים ונאסר עליו מדאורייתא להיכנס למחנה שכינה, זה נכניס בעונותיו, והתורה התירה להכניס בעונותיו לצורך הקרבת קורבן האשם שלו, לצורך התרתו וטהרתו, אז כך גם הוא הותר לקירו, למרות שהוא טבול יום, וטבול יום נאסר מדור להיכנס למחנה שכינה, בכל אופן, התרנו לו להכניס את בעונותיו. ואם כן, אנחנו רואים, הואיל כך גם נאמר לגבי... יבמה, הואיל והותר על האדם לישא את אשת אחיו בגדר של יבום משום המצווה, כך גם הותר לו דין אשת, למרות שהיא אחות אשתו, הותרה לו אחות אשתו, מחמת כן, ככה הייתי חושב לומר, לולא המיעוט של עליה. אומרת הגמרא, מדמי לדעולה, מה אתה מדמה לי לאותם דברים של לולה? הרי תינך היכא דנסה מת. ואחר כך נשא חי, אני מבין איך זה דומה. כאשר מדובר שנשא מת, המת זהו שמעון. שמעון הוא האח שנפטר, ואשתו נופלת לפני ראובן. אז תינא היכא דנשא מת, כאשר נשא שמעון את אשתו מלכתחילה. ואחר כך נשא חי, לאחר מכן נשא אחיו, ראובן, את אשתו שלו, שהיא אחות אשתו של שמעון. דמיגו דא אישתרי אישור אשת אח, אישתר אינם מאישור אחות אישה. מחמת שהאיסור הראשון שחל על ראובן הוא איסור אשת אחיו, על אותה האישה שנשא שמעון. לאחר מכן התווסף עליה איסור נוסף של אחות אשתו, כי לאחר מכן הוא נשא את אחותה. מכוח זה שכעת משום מצוות תיבום הותר לו איסור אשת אח, שהוא האיסור הראשון, אישתר אינם איסור אחות אישה, גם כן יותר לו האיסור השני משום אחות אשתו. מובן. אז אני מבין, הואיל ואיש תראה, איש תראה, הדברים הללו יובנו. אלא נשא חי, ואחר כך נשא מת. אם יהיה מדובר שהחי ראובן, הוא זה שנשא את אשתו, שאחותה לאחר מכן תינשא לאחיו, אחר כך נשא אחיו, שמעון, את אחותה, אז מה היה כאן קודם כל? איסור אחות אישה, קדים. איסור אחות אשתו של אותה אישה, הוא כבר קדם והיא הייתה אסורה עליו כערבה. ולאחר מכן... נשאה אחיו. אז לאחר מכן בא גם כן איסור אשת אח. ובאופן הזה אני אומר, כאשר הותרה לו אשת אח משום איבום, לא תותר לו אחות אישה שהיא באה לעבוד לפני אשת אח. ואפילו נשא מת, נמי, גם אם נשא המת, קודם לכן, גם כן אני אומר, תינא אחיך דנשא מת ומת. אז קודם כל, שהוא נשא המת, דהיינו שמעון את אחות אשתו, ולאחר מכן מת. באמת, כאשר יש פה עכשיו זיקה לאחיו, זיקה של אותה אישה לאחיו, ואחר כך נשא חי, לאחר שהייתה לו את הזיקה הזאת של אשת אחיו בגדר של מצווה, בא הוא, ראובן, ונשא את אשתו, שהיא אחות של אותה יבימתו. אז באופן הזה אני אומר, דחז יא ליה דביני ביני, הייתה ראויה אותה אחות אשתו לפני שהוא נשא את אחותה. הייתה ראויה לו, בני בני, דהיינו בן מתת אה, אחיו, עד שהוא נשא את אחותה. אזי, המחמת שהייתה ראויה לו בפרק זמן הקצר הזה, אני מבין שלאחר מכן, כשאתה מתיר לו, היה צד לומר, שהואיל ואיש תראה, אלא נשא מת, ולא מת, ואחר כך נשא חי, אם נשא אותו שמעון. והוא עדיין לא נפטר עד אשר אחיו ראובן נשא כבר את אחות אשתו. באופן הזה לא איחזיה לכלל, היא לא הייתה ראויה לו, אותה אחות אשתו כלל, לא היה מצב כזה שהיא הייתה מותרת לו. מה הצד לומר שתבוא ותתיר לו אותה? מלמוד דאולה וכי אולה לא יודע כאן, שאם ראה קרי בליל שמיני שאין מכניס ידיו לבעונות, שלא יצא בשעה שהיא ראויה לאביב הקורבן. הלו, בוודאי, נניח שאם הוא היה רואה קרי, אותו המצורע, ביום השביעי דיינו ליל שמיני, לפני שהגיע יום השמיני שהוא ראוי להקרבת קורבנות, הרי מתי הוא נחשב כמחוסר כיפורים? אחר עלות השחר, שהוא כבר ראוי להקריב את הקורבנות של היום השמיני. אבל אם הוא נעשה בעל קרי עוד בלילה, ועכשיו שהוא נכנס ליום השמיני, הוא כבר בעל קרי, ונניח שהוא טבל כבר מיד, הוא עדיין אסור להיכנס למחנה שכינה מחמת. בעל קרי שבו, במחמת טבול היום שבו. אז זה קדם לה, לה, להיתר להכניס את ידיו משום הקרבת קורבן האשם, כי הרי הוא מחוסר כיפורים. אבל עדיין לא הגיע לו השלב של חיוב הקרבת הקורבנות שלו בכדי שיותר לו מהתורה להכניס את בעונותיו, עד שקפץ עליו האיסור של בעל קרי שבו. אז אם הוא כבר נכנס לאותו היום השמיני עם איסור שרובץ עליו משום בעל קרי, בוודאי שפה יודיעו לה ויאמר שאין, לא הותר לאדם כלל להכניס בעונותיו. ולא אומרים כאן הואיל ואיש תרא, איש תרא, כי הואיל ואיש תרא, זה אחר שהותר לו, אחר שהיה כאן פרק זמן שהוא מותר לגמרי, אז איש תרא גם כן הדבר האחר שרובץ עליו. זה כן, זה אם הוא היה, נעשה בעל קרי ביום השמיני. אחר שכבר ניתן עליו דין תורה להכניס את בעונותיו, הוא תן עליו להכניס את בעונותיו מחנה שכינה. אני אומר שהאגם שקפץ עליו קרי והוא טבל, הותר עליו גם כן להכניס בעונותיו גם כאשר הוא טבול יום, משום לצורך הקרבת קורבן הפסח באותו היום. אבל אם הוא היה אסור מלכתחילה, ודאי שהוא לא אומר שלא. לכן באותו העניין אנחנו גם כן אומרים לעניין הזה. אולי באמת יש צד לומר, הואיל ואיש תראי איש תראי, באופן שנשאה שמעון את אחות אשתו הוא נשאה ראשון, אז היא נאסרה עליו כאשת אח, ולאחר מכן הוא נשא את אחותה, שנאסרה עליו גם כן משום אחות אשתו, שאז אם מת שמעון בלא בנים, נופלתי לפניו לייבום, ומכוח זה שהותר לו אשת אח, הותרה גם כן אחות אישה, אז אני מבין, משום מועיל ואישתרה אישתרה. כמו כן אני מבין, אם נשאה שמעון ומת, ולאחר מכן נפלה אליו לייבום, הותרה לו ליבמה, אבל הוא נשא מיד את אחותה. באופן הזה אני אומר, משום שהיא הותרה לו מעט, היא גם כן תותר לו לאחר מכן, אחר שהיא נעשית אחות אשתו. כי הותרה לו משום אשתך, הואיל ואיש תראי, איש תראי. אבל באופן שהוא קודם כל נשא את אותה האישה, ואז לאחר מכן נשא את אחותה אחיו, שמעון, אז מלכתחילה כשרובן נשא את אותה האישה, כבר אחותה נעשרה עליו כאחות אשתו. לאחר מכן כששמעון נושא את אחותה, היא נאסרת עליו גם משום אשת אח. אז מלכתחילה היא כבר הייתה אסורה לו. אם הייתה אסורה לו מלכתחילה משום אחות אשתו, למה יש לך צד לומר שכעת, כאשר תותר לו אותה אישה משום אשת אח, היא גם תותר לו משום אחות אישה? בין כך ובין כך היא אמורה להיות אסורה עליו, כי פה הוא לא יאמר את דבריו, הואיל ואישתרא אישתרא, בדיוק כפי שאמרנו לעניין טבול יום. אומרת הגמרא, אלא כי אי עליה, היכא דנסה מת ומת ואחר כך נסה חי. אלא בוודאי, יש לנו עדיין לומר שלמה צריך עליה, מחמת העניין הנקודתי הזה, שייתכן היה לנו צד לומר שכאשר מת אחיו ללא בנים, לפני שהוא נשא את אחות אותה האישה, והותרה לו אותה אישה בזיקת ייבום, ולאחר מכן עשה את אחותה, היה צד לומר שיהיה מותר לו ליבמה משום שהיא הותרה לו משום זיקת אחיו, כמה השמלן עליה אומרת התורה שנאסרה עליו אחות אשתו גם באופן הזה. אז העניין הנקודתי הזה, באה התורה לומר עליה. זהו תירוץ ראשון של הגמרא למה אנחנו צריכים את העליה. התירוץ שני, אנחנו נראה מחר אם ירצה השם. עד כאן מסכת יבמות דף זין.